mangiare. מגיע מדרום אפריקה, חדש בישראל. הוא עדין, אין לו כמעט מהירות וחריפות בסוף. זה הזן, זן של הצמח שלומות בעיר, פירוטי. אי אפשר בלי תערוכות מזון. פעם ראשונה, ואני בטוח שזו פעם ראשונה להרבה פעמים נוספות. בלתי רגילה. תערוכה כזאת מקדמת את כל עולם המזון, נותנת להתחכך, שיהיה איזה שיח מקצועי. זו פעם ראשונה שאנחנו מציעים בעצם את המוצרים שלנו לקהל המסעדנים הישראלי, ואני מקווה שתהיה הצלחה. לייחד את כל העולם, כל תעשיית האוכל במקום אחד, תחת קורת גג אחת, זה מדהים.